הטיפ השבועי, השקעה בנישואים, השקעה בזוגיות. מצאתי את עצמי, יום אחד חושב לעצמי, הזוגיות שלך מתחילה ללכת לכיוונים שאתה לא רוצה. מה אני יכול לעשות בעניין? הכרתי איזשהו חוק שאומר, אם תתרכז במשהו, ואם תחשוב עליו ותשקיע בו, ההשקעה תהיה שווה ערך שלא פחות ממה שהשקעת בו. אהבתי מאוד את החוק הזה. חשבתי לעצמי, אבל איך אפשר ליישם אותו במערכת הזוגית שלי? איך מהחוק הזה אני עושה את המערכת הזוגית המושלמת בשבילי? ומצאתי 5 כללים שאם אתם תעקבו אחריהם במשך 30 יום, אני יכול להבטיח לכם שתהיה לכם זוגיות מושלמת בדיוק איך שרציתם. אז הכלל הראשון, אתה חייב להבין ולהאמין שהבת זוג שלך היא זאת שתהיה איתך עד ליומך האחרון. אם אני עכשיו יודע כבר את העתיד, שהבת זוג שלי עכשיו היא זאת שתהיה איתי עד היום האחרון, שאני לא אשקיע בה, שאני אשקיע הכל בה. כלל ראשון. כלל שני, אתה חייב להבין ולהאמין, אתם, שהבן זוג שלכם הוא החבר הכי טוב שאי פעם היה לכם. והוא החבר הכי טוב שאי פעם יהיה לכם. הוא היה איתכם בזמנים הכי טובים ובזמנים הלא נעימים. לגבי הזמנים הלא נעימים, אני רוצה להגיד לכם שאלה הזמנים שחיזקו אותנו הכי הרבה, והם גם יחזקו אתכם. הכלל הרביעי, לחשוב ולהתרכז רק בזמנים הטובים, רק ברגעים המרגשים שהיו לי עד היום. למה לא לחשוב על הזמנים הלא נעימים? כמו שאמרתי קודם, הזמנים הלא נעימים הם אלה שחיזקו אותנו, אז אני לא דואג לגבם. הכלל החמישי, היפה מכולם, לחשוב כל היום להשקיע בזוגיות שלי. כי יש את הכלל שאומר, התוצאה היא שוות ערך ללא פחות ממה שהשקעת. אז הנה לכם 5 כללים שמיישמים חוק שהתוצאה שלו תהיה תמיד שוות ערך ויותר ממה שהשקעת בו. אז תנסו לכם ל-30 יום, תיישמו את 5 כללים שלי. תחשבו על זה בצורה כזאת. אם טעיתי, אז היה לכם 30 יום שנהניתם בהם, השקעתם, למדתם משהו חדש. אבל אם צדקתי, אז החוק מתקיים. התוצאה תהיה שווה ערך ליותר ממה שהשקעת בו. תנסו את זה, משתלם.